אוקיי. עכשיו, בכדי ליישם את מה שלמדנו, עם כל הקטע של שברת שילמת, יש לי כאן תרגיל שיש בו מקור מתח אידיאלי, E2. התרגיל הזה, אגב, נורא מעניין לפתור אותו גם בשיטה אחרת שנלמד בהמשך, זרמי חוגים. אנחנו נראה שכשם ש-E2 הוא מפיל את משוואה מספר 3 במתחי צמתים, אנחנו נראה שהמקור זרם האידיאלי יפיל לי פה את המשוואה בזרמי חוגים. שימו לב, זה שתי שיטות שונות, ובכל שיטה יש לה את הדפקט שלה. במתחי צמתים, הדבר הבעייתי זה מקורות מתח אידיאליים. יש כאלה יגידו, תבוא כל יום בעיה כזאת, מה אכפת לנו? זה... אנחנו צ'יק צ'ק עושים פה משוואה. אז הסעיף ב' פה בא להראות שלא הכל כזה ורוד, ויש גם דפקט בכל זאת למצב הזה של מקור מתח אידיאלי, ואנחנו בעזרת השם בלי נדר, כשנגיע לזרמי חוגים, נראה ש-I1, שזה מקור זרם אידיאלי, יעשה לי בדיוק את אותה בעיה במשוואות שם. אבל זה בגדול, או בעתיד. עכשיו, האדמה סימנו לי גם בחוכמה, למטה, הכל טוב, זה משותף למקור מתח האידיאלי, אחלה, הספרתי את הצמתים, 1, 2, 3, וביקשתי למצוא קודם כל את V1, V2 ו-V3. האמת, שגם בלי שאני אבקש את א', אתם לא יכולים לפתור את זה, אם לא תעשו פה מתחי צמתים. אחרי זה בסעיף ב', למצוא הספק על כל מקור ומקור. אוקיי, אז איך עושים את זה? קודם כל, אני כותב את מערכת המשוואות באותיות, לא לדלג על השלב הזה. ואפילו שאני יודע שמשוואה מספר 3 הולכת להתפוצץ לי עקב המקור מתח אידיאלי, לא משנה, אני כותב ושם קו על זה. אוטומטית, אני מכין את המשוואה החילופית. מה זה המשוואה החילופית? V3 שווה 12 וולט. תעשו טיול מ-3 לאדמה. 12 וולט. מי ששבר לי את המשוואה, הוא יביא לי משוואה חילופית. אז במקום לכתוב V3 שווה 12, אחרי כל ההתאמות למחשבון, לא צריך להראות את הדרך הזאת, אפשר לכתוב ישר, V3 שווה 12, ולקפוץ ישר למה שכתוב כאן, 0, 0, 1, V3, 12. מה זה בא להראות לי? V1 מופיע 0 פעמים, V2 מופיע 0 פעמים, V3 מופיע פעם אחת, אוקיי? כאן זה בא להראות שאני הולך לשתול את זה בשורה השלישית, אוקיי? ו-12 זה 12, אוקיי? אז עכשיו, מה שנשאר לי זה למצוא את המקדמים של שתי המשוואות הרגילות שלי. אז הנה, אני אעשה פה רשימת מקולת. בואו בכל זאת נעשה את זה יחד איתכם. אתם איתי חברה או לא? בטח. אוקיי, אז למשל, אני מקווה ששומעים טוב. G1-1. G1-1, אני טוען שזה 1 חלקי 4, ועוד 1 חלקי 3, וזהו. למה זהו? מקור מתח, הוא אינסוף. מקור זרם, הבנתי. כלומר, בשביל לחשב את המוליכות של הענף של R1, במקום מקור זרם צריך לשים אוויר, אז יוצא לי אינסוף ועוד 4, אינסוף ועוד 4, חבר'ה, זה אינסוף. ואחד חלקי אינסוף כידוע זה 0. לכן, הנה, תראו, זה גם, זה כתוב פה, בדיוק מה שאמרתי לכם, כתוב 1-1 באותיות, בסדר? אבי, מה, צריך לכתוב כל פעם את האפס הזה? התשובה היא, ממש לא. אפשר להתעלם. אל תכתבו. לא באותיות ולא במספרים. אני רק עושה את זה, כי זה תרגילים ראשונים שלכם, כדי שזה יהיה ברור. שאנשים אחרי זה לא ישאלו, אבל אבי, שכחת נגד, יש לך ודאי טעות.
איפה ראינו דבר דומה לזה? במילמן. משפט מילמן. משפט מילמן, חבר'ה, היה לנו בדיוק אותו דבר. חבר'ה, תבינו, מילמן ומתחי צמתים, זה אותה ישות, זה אותה שיטה. אוקיי? כל הכללים שלימדתי במילמן, כל הכללים שאולי לא ירדו לכם עדיין, ירד האסימון במילמן, עכשיו דרך מתחי צמתים, אין דבר כזה שלא תדעו. זה אותו דבר בדיוק. אוקיי? G22, נעשים בזריזות, G22 זה 1 חלקי 3, ועוד 1 חלקי 2, ועוד 1 חלקי 2. גמרנו. אוקיי. ציר עכשיו G1-2. בין 1 ל-2, בין 1 ל-2 יש לי 1 חלקי 3. מה שיש לי בין 1 ל-2 זה גם בין 2 ל-1. זה 1 חלקי 3. G1-3 אני צריך. חבר'ה, אם לא שמתם לב, אני עובד פה לפי התוכנית שנמצאת לי כאן בצד ימין למטה. אז יש לי כבר G1-1, יש לי G2-2, יש לי G1-2, יש לי G2-1, עכשיו אני צריך את G1-3. בין 1 ל-3 באופן ישיר, יש לי 1 חלקי 4, אוקיי? ונשאר לי G2-3, בין 2 ל-3 באופן ישיר, יש לי 1 חלקי 2. אוקיי, גמרתי את כל הקטע של הג'ים. עכשיו צריך למצוא גם זרמי קצר. זרם קצר לצומת מספר 1, זרם קצר לצומת מספר 2. לצומת מספר 1 זה פשוט 6. גמרנו. ולצומת מספר 2 זה מינוס 4 חלקי 2. יוצא מינוס 2. אחרי זה מובן מה שעשיתי? חיובי. נתתי לכם מקודם להתבשל עם כל התרגיל, אבל תראו, אני אעשה את זה זריז, בלי להתאמץ. שימו לב, יש לי את כל מה שאמרתי לכם, כתוב כאן, מסודר, אוקיי? ועכשיו, לוקח את כל המקדמים האלה, כותב אותם בצורה של משוואות, ולא לשכוח, גם שם את המשוואה החילופית שלי, מהשברת שילמת. הנה. שימו לב, צבע אדום, מופיעות המשוואות האורגינליות, שימו לב, היחידות זה במיליאמפר, זה היחידות המקוריות של משוואות במתחי צמתים, מכיוון שמשוואה מספר 3 היא חלקי חילוף, אוקיי? זה בוולטים, בסדר, עשיתי את זה בצבע שחור, לא חייב, סתם עשיתי בכדי שתראו את הדבר. רק שנייה אחת, הצבתי במחשבון, מוד 5, אופציה 2, וקיבלנו את התוצאות פה, ספציפית, יצאו אחלה מספרים, כאילו שלמים, יפים, האם זה חייב להיות בכל תרגיל ככה? חד וחלק לא. אל תחפשו שאוטומטית התוצאות יצאו לכם יפות ועגולות. כן, אדון יעל. אבי 3, תמיד יש, כאילו ה-12 וה-12 הם תמיד יהיו... הבנת מה אני מתכוון, ה-V3 ואי-C. אם אתה הצבת, השורה השחורה זה בעצם טריק אלגברי להציב במחשבון ש-V3 שווה 12. במקום שאני אציב, אני אעביר אגפים, אני אחרי זה, עזב, התאמתי את זה, המחשבון, על ידי שהוא מקבל את השורה הזאת במטריצה בצורה כזאת, הוא יודע... שווי 3 שווה 12, ומשם הוא יודע כבר להסתדר. אם קיבלת... נכון, אם קיבלת שווי 3 שונה ממה שהצבת, קודם כל, תן עצמך סתירה שתתעורר, כאילו מה שתית לפני. ובית, יש לך טעות, ולא יכול להיות אחרת. בסדר? מעולה. אוקיי, אז סעיף א', יש לנו אותו. אך, עכשיו, מגיע החלק האומנותי. חלק שבשבילו עשיתי סעיף א', כי סעיף א', עם כל הכבוד, זה לדעת את הפוטנציאלים בכדי שאני אוכל לנתח את המעגל. בואו עכשיו ננתח את המעגל. מה אני עושה? אני תמיד ממליץ לסמן את התוצאות שקיבלנו על המעגל. זה מאוד עוזר לקבל פרופורציות, כל מיני דברים. ועכשיו, אני ביקשתי למצוא
את האספק של E1, אספק של I1, את האספק של E2. בואו אני אתחיל דווקא מ... אני יודע מה, E1. נראה לי שזה התחלתי, כן. מה עושים? לוקחים את הענף שלו, מסרטטים בצד בנפרד, הוא תקוע בין שתיים לאדמה. הנה, בואו תראו. הוא מופיע בין שתיים לאדמה. חבר'ה, בשתיים יש לי פוטנציאל 8 וולט. באדמה יש לי כמובן 0 וולט. כמה המתח על הענף? זה יהיו 2-0, זה אומר V2 פחות 0, כלומר 8. מה אתה מסבר את החיים? כל זאת, אני מראה לכם את הדרך. יש לי פה 8 בקוטביות הזאת. שימו לב, קו גדול, כיוון פוטנציאל גדול. קו קטן, כיוון פוטנציאל קטן. אני שם לב שבמעגל שקיבלתי, E1 ו-U2-0 מתחברים. יש לי כאילו מקור מתח שקול של 12 וולט, 12 חלקי 2, אני מקבל שהזרם הוא 6 מיליאמפר בכיוון הזה. אני טוען ש-E1 הולך להיות ספק. מסכימים או לא מסכימים, חבר'ה? כן, זה אותו כיוון הזה. כן, בגלל שהזרם... ולכן תראו כמה זה קל, האספק שלו זה 6 כפול 4, 24 מילי וט, וזה ספק. איך זה קצר ולעניין, כאילו, אין פה מה להתאמץ. אוקיי, נקסט. עכשיו צריך לקחת את הענף של I1, כי אני רוצה את האספק של I1. אוקיי, אז הנה נרשם אותו בצד, בוא נראה איפה עשיתי את זה, הנה פה. לקחתי את הענף של I1, גם פה, חבר'ה, גם פה, אני יודע שהוא תקוע בין 1 ל-0, אוקיי? V1 יצא 20, וב-0 זה כמובן 0, 20 פחות 0 זה כמובן 20, זה מובן מאליו. שימו לב, הקו הירוק הגדול, בכיוון פוטנציאל גדול. עכשיו, זהירות, זה מקור מתח, זה מקור זרם. לא לעשות זה פחות זה, או זה ועוד זה. זה... שים פה סלט, זה בננה וזה תפוח. זה במילי אמפר, זה בוולט. אי אפשר לחבר. רגע, למה עשיתי את כל זה? כי אני רוצה לדעת מה המתח על מקור הזרם. וזה לא 20 וולט. אני צריך את המתח בנקודה השחורה הזאת, לנקודה השחורה הזאת. איך נעשה את זה? טיול. פשוט טיול. להוריד את R4, להוסיף את R4. זה לא R4, זה R1. אז, כשאני עושה את המסלול טיול, כשאני עושה את המסלול טיול מהנקודה הזאת, זה המתח על R1, ועוד המתח U1-0. רגע, אבי, מאיפה אתה יודע שהמתח על R1 הוא בכיוון הזה, כמו שסרטטתי פה את החץ ה... בגלל שהזרם בא בכיוון למעלה. נכון. המקור זרם, אני אמרתי לכם, אני אוהב משוגע על מקורות זרם. גם בעזרת השם שנלמד בהמשך משפט תבנין, תראו שמקורות זרם עושים לנו סיסו וסמכו, לטובה אני אומר, במשפט תבנין. זה טוב. עצם זה שהוא נותן לי את הזרם במיידי, גודל וכיוון, זה אחלה של דבר. אז 6 כפול 4 נותן לי שיש פה 24 וולט, לא כתבתי את זה, אבל יש כאן 24 וולט ובכיוון הזה. אז המתח על I1 זה 24 וולט ועוד 20. כלומר, בסך הכל, יש לי, אתם רואים? 24 ועוד 20, 44 וולט. אוקיי, והכיוון של המתח על I1, התחלתי מפה את הטיעון שלי, כן? מהנקודה השחורה העליונה. תזכרו, מאיפה שאני מתחיל את הטיול, שמה אני מניח שזה הפוטנציאל הגדול יותר. הגדול. ולכן, אם התחלתי מפה ויצא לי פלוס 44, זה אומר שראש חץ המתח על I1 הוא בכיוון הזה. מה אתם אומרים? I1 הוא ספק או צרכן? ספק. ספק, כי שני החיצים באותו כיוון. מצוין, הנה, תראו, כל מה שאמרתי לכם,
כתוב פה, הנה חישוב ההספק, וגם כתבתי במילים פשוטות שזה ספק. אוקיי. אבי. כן. לא רוצה להתקע באמצע, אבל באיזה מקרים זה המקור הזרם שלנו יהיה צרכן, כשהמתח... אם המתח יהיה הפוך, אם חץ המתח יהיה הפוך, חכה יהיה לנו תרגילים כאלה, תקבל שהוא יהיה צרכן. זה נדיר, אבל קיים. אוקיי. עכשיו, סיימתי עם I1, סיימתי עם E1, ולא בכדי שמרתי את החמודיק שלנו, כוכב הערב, לבסוף. אנשים מתלהבים, אומרים, בוא'נה, זה קל, תן לי, אבי, אבי, אני אעשה את הענף השלישי, אני אעשה את E2. מה הם עושים? אומרים, אבי, מה הבעיה? בוא תיקח את הענף של E2. רגע. ניקח את הענף של E2. בוא נסרטט אותו. אוקיי? הוא תקוע בין 3 ל-0. ואז אני שואל אותם, כן חבר'ה, מה אתם אומרים? מה הזרם שזורם ב-E2? מה התשובה? איפה הנגד אבל, אבי? יש לך רק שתי מקורות מתח. אפס. לא זורם, אפס. אין סוף. זה העניין. שאתם מקבלים, אם תעבדו כמו בלי חוכמה, תעשו 12 פחות 12 חלקי התנגדות, שזה 0, אתם תקבלו 0 חלקי 0. עוד פעם, זה מצב לא תקין. אתם לא יודעים לעשות לא אינסוף חלקי אינסוף, לא 0 חלקי 0. זה בעיה. אם ראיתם למצב כזה, המשוואה שלכם, מה שבניתם פה, מתפוצצת. הלו, הלו, כבר התפוצץ, עשית, שברת, שילמת. כן, אבל הפטנט הזה הוא לא שווה כלום כאן. למה? כי הנגד כאן הוא אפסי. אני לא יכול לעשות שום דבר. לא יכול לעשות חוק אום באופן נורמלי. כי בכל הענפים הקודמים, וגם במילמן, עשיתי תמיד חוק אום. אבל אין לי נגד לעשות חוק אום. אז מה נעשה? מי שזוכר, הסברתי לפני שני שיעורים, אמרנו שאנחנו, זה היה, אני לא זוכר כבר, אירוע של מה שזה היה. זוכרים מה אירוע כוכבים שלנו, שם באירוע? מזכיר לכם, אחד פה מהסטודנטים עשה... אירוע ששאולים. טוב, זה מה שאני זוכר שהוא לקח, אבל איזה אירוע של מי זה היה? טוב, נעשה לכבוד משפחת פרנס. אוקיי, כולנו באים לאירוע, ואני מזכיר לכם מה שהיה אז, אוקיי? אני שמתי, הבאתי מעטפה עם ברכה וכסף, הכל טוב ויפה, ואדי ומשה ביקשו להצטרף אליי, להוסיף מה שהביאו, יאללה שנכתוב גם את השם שלהם על המעטפה. אוקיי, משפחת ברנס, אחרי סיום האירוע, הם עושים בודקים, שלא יפדיחות, כמה כל אחד הביא, לכבד אותו בהתאם. במעטפה, אני מזכיר לכם, היו 1,100 שקלים. אוקיי. שואלים אותי, אבי, כמה אתה הבאת? יאללה שאני הבאתי 900 שקל, אם אני לא טועה. אדי, כמה אתה הבאת? 100, ולמשה נשאר 0. הוא בא בחינם. לא, רגע, לא אפס. אדי הביא למשל... אדי שם 200, ומשה לקחת... אדי 300. רגע, לא, זה לא מסתדר אחרת. אדי הביא 300, ומשה בונקר. הוא לא רוצה להגיד. לא רוצה להגיד כמה הוא הביא. מה עושה משפחת ברנס? הוא עושה חשבון. סך הכל, כל זה צריך לצאת 1,100. כן? יש חוק שימור הצ'קים, כן? מה הכנסת?
שכן בית שווה אותו דבר, נכון? יש 1,100. בואו נראה. אדי ואבי ביחד הביאו 1,200. ובפועל יש רק 1,100. מה סקנה? מה אדי עשה? נא לסגור את המיקרופון. אדי, סליחה, משה, סליחה, לקח, לא שהוא שם, הוא לקח 100 שקל, אוקיי? כשאני שואל את משה באופן ישיר, אין, הוא לא רוצה, בטח שהוא לא רוצה לומר, אבל אם אני בודק את זה באופן ישיר, ומה עשיתי פה? אני יודע סך הכל, יודע שה-1,100 הזה מורכב מתרומה של 3 אנשים, אז אני עושה סך הכל, פחות התרומות, אני אקבל כמה חסר לי. חבר'ה, את אותו סיפור אני יכול לעשות בצורה הבאה. נשים פה 9, נשים פה 3, ואני שואל כמה הזרם בענף שלא סימנתי, אוקיי? נניח... מה זה הכוכב הזה? זה לא כוכב, זה סתם חוטים, זה צומת. יש לך 11 אמפר נכנס, אוקיי? ויוצאים לך... איך שמסומן פה, 3 זרמים. ואני רוצה לדעת כמה זה הזרם האדום הזה, I. אוקיי? איך אתה עושה? אתה עושה, אתה יודע שלפי חוקי חופי זרמים, מה נכנס שווה מה יוצא. 11 שווה 9 ועוד 3 ועוד I. אם מעבירים אגף, מה זה אומר? שהגודל זה 1 אמפר, רק הכיוון, הפוך, אדון משה חשב שגם הוא משתתף יחד עם בעל האירוע, ולקח כבר מראש דמי עמלה של 100 שקל, של 1 אמפר. זה בדיוק אותו דבר. כבר מה שעשיתי בצ'קים, עובד גם על זרמים. אוקיי, מה זה קשור ריבונו של עולם לתרגיל שלנו? נזכיר לכם שכשרציתי למצוא את הזרם ב-E1, זה היה קלה קלות, עשיתי חוק הום. כשרציתי למצוא את המתח על I1, עשיתי טיול. זה קלה קלות. אבל כשאני ארצה לחשב את הזרם ב-E2, המקור מתח האידיאלי, הראיתי לכם, התפוצצה לי המשוואה. אופס, אז מה, אין דרך לחשב את הזרם? תשובה, אין דרך לחשב את הזרם באופן ישיר, כמו שעשיתי מקודם. אבל באופן עקיף, כמו שעכשיו גיליתי כמה משה, כמה משה במחאות נתן, אני כן יכול לעשות. תסתכלו טוב טוב. רואים את E2? E2 מחובר לצומת מספר 3. אני טוען שאם אני אחשב את הזרם ב-R4 ואת הזרם ב-R5, אני אוכל לגלות בעקיפין את הזרם ב-E2. מה אתם אומרים? זה נכון? אמת. אוקיי. זה לא כל כך בעיה לעשות את זה, כן? אני טוען למשל שהזרם ב-R4, המתח על R4 זה 4 וולט, לא 12, לא 8. אוקיי? יש 4 וולט, ולכן הזרם יהיה פה 2 מיליאמפר לכיוון שמאל. אוקיי. ולמשל R5... המתח עליו זה 8 וולט, והזרם יהיה 2 מיליאמפר, והכיוון לצד ימין. צ'יק צ'ק עשיתי את זה. זה לא בשמיים. אבל אני אישי... רגע, זה יכול לחזור את זה? מה המתח על R5? 20 פחות 12. אני בכוונה לא מסרטט, אני רוצה שתחשבו קצת. אתה עושה את הזרם ב-R4 יהיה מהפוטנציאל הגבוה לנמוך בהכרח? תמיד. Okay. תמיד. ולכן, אם נעשה את הזרמים,
אנחנו נקבל דבר מאוד מעניין, שהזרם ב-E2 יוצא 0. מפתיע, מוזר. מה, אתה בטוח שלא טעיתי? עכשיו, אני אישית, בתרגיל, תמיד אני מנסה ללמד את התלמידים לחשוב עוד צעד אחד קדימה ולהיות חכם, לא להיות פרייר. מי שעשה את חוק קירחוף לזרמים עבור צומת מספר 3, כמו שעשיתי עכשיו בעל פה, מעולה, מצוין, הוא יקבל 100 במבחן, מעולה. אבל אני אומר, רגע, תפתח את העיניים, יש דרך יותר טובה, יותר קצרה. איך? רשום לך כבר במטריצה. לא, איפה רשום לך? זרם. איפה רשום לך זרם אפס? עד רבה, תלמד אותי. איפה? תלמד את ה-12, אם תחלק, לא אפס, אני אומר... ניסים, או שאני שומע אותך מקוטע, והבעיה אצלי או שמה יצא. לא, הוא נעלם, הוא נעלם מהקו כל פעם. תקשיבו רגע. במקום לעשות חוק קירחוף לזרמים על צומת 3, שזה מעולה, יש משהו יותר חכם. תסתכלו, E2 מחובר גם לצומת 0. 0. ואז, תראו מה אני יודע. עשיתי חשבון נכון, 4 חלקי 2, 8 חלקי... כן, עשיתי טוב. כאן למשל, מה אני מקבל? אני אראה לכם, יש לי את זה כתוב. וואי, בעצמי נפלתי לרגע אחד. כן, שימו לב. אוקיי, אני יודע שהדילי פה באינטרנט, זה שנייה אחת. במקום לעשות חוק קירחוף לזרמים על צומת 3, אני מסתכל על צומת 0. תסתכלו טוב עכשיו. אני יודע בוודאות שפה יש לי 6 מיליאמפר. יודע בוודאות, גודל וכיוון. מסכימים או לא מסכימים? כן, במקור זרם, כאילו, אוי ואוי למי שלא יודע את זה. ואני גם, סינג'רו אותי מקודם למצוא את הזרם ב-E1. יש לי אותו. הנה, הוא כתוב פה. 6 מיליאמפר. אני יודע את הזרמים, ואני עכשיו מחפש את הזרם ב-E2. נניח שהוא ככה, נניח. חבר'ה, מה אומר חוק קירחוף? מה נכנס? שווה מה יוצא. 6 נכנס, מה נשאר כבר? ל-E2, הזרם דרכו הוא פשוט 0. אגב, זה מצב נדיר, שאין זרם במקור מתח, ועוד מקור מתח אידיאלי. זה קצת מפתיע, אבל יצא ככה. הנה, כל מה שהסברתי לכם, כתוב פה. הנה, 6 נכנס, 6 יוצא, זה לא משנה עכשיו מה הכיוון של הזרם ב-E2, סימנתי אותו כאילו הוא נכנס, הנה, כתבתי את המשוואה, מקבלים שהזרם ב-E2 הוא 0. רגע, רגע, למה עשיתי את כל זה? בשביל לחשב את האספק של E2. איך עושים אספק? זרם כפול מתח, ולכן הוא יצא שהאספק עליו הוא 0, זוכרים מה זה למלם? למלם, הוא לא שווה כלום. לא מועיל ולא מזיק. לא מועיל ולא מזיק, הוא לא ספק, הוא גם לא צרכן, הוא לא דופק אותי, הוא גם לא תורם לי, ככה ניטרלי כזה. אוקיי, זה דבר נדיר. באמת דבר נדיר. שאתה מקבל שמקור, ועוד אידיאלי, אתה חושב, הנה יש לו זרם קצר אינסופי, מוליכות אינסופית, בסדר. הפרמטרים שלו הם עצבניים, אין לו הגבלות, זה המשמעות. הגבלות אין לו, אבל בפועל, בתוך כל הקונסטלציה של המעגל הזה, הפלא ופלא. מה הוא נותן? זרם אפס, באספק אפס. זהו. יוצא ש-E1 תורם למעגל יותר ממנו, I1 תורם למעגל
יותר ממנו. אוקיי? אז לא להתרגש. אפילו שהוא אידיאלי, אז הוא פוצץ לי משבעה. אבל עדיין, האספק עליו אפס. זה לא בכל תרגיל, זה תרגיל נדיר, בגלל זה בחרתי אותו. ותחשבו שכל מקור מתח אידיאלי, אוטומטית זה ככה. כן, משפחת מרוקו. איפה הצרכן? אין צרכן. אין פה מקורות אנרגיה צרכנים. יש לך נגדים? אז כאילו, יש לי פה סתם מעגל ברמת העיקרון. זה לא סתם, אתה מחפש אראל? מה אכפת לך? לא הגדרתי. לא הגדרתי. אתה יכול לקרוא לו R5, שיהיה הצרכן, יכול לקרוא לו R4, מה זה משנה עכשיו? זה לא קריטי. אבי, במצב כזה זה אומר שהמעגל שלנו כאילו מושלם, שהנגדים מקבלים את כל האספק, ולא מתבזבז לנו על מקורות זרם? אני לא יודע אם לקרוא לזה מושלם, אני לא משתמש במילים כאלה. בוא נגיד, אין לי דפקטים של מקורות, מקורות שהם לא בסדר. אין איזה שם מוגדר. בהמשך תלמד שבשביל לדעת שזה מושלם או לא, יש דבר קוראים לו נצילות. אם תשיג לי מעגל שהנצילות שלו, נגיד אתה צריך להגדיר את R5 נגיד, כנגד עומס, אם תראה לי שהנצילות היא 100%, אגב זה בלתי אפשרי, יש לך עוד נגדים פה במעגל, אוקיי? אבל אם תראה לי מעגל עם נצילות של 100%, זה עלייני ועל הרסי, זה המעגל המושלם. בזמנו, הייתי מלמד גם אלקטרוניקה לכיתות מהט, ואז שמה הייתי מלמד אלקטרוניקה ולימדתי מגבירים. מגבירים של מערכות סטריאו. לא בצורה שאתם חושבים, כן, אבל אני תמיד אוהב לקשר את זה לשטח. אז לימדתי אותה מגביר קלאס A, קלאס B, קלאס AB, קלאס, כל מיני דברים. ואז היה לי שם אחד בכיתה, אז הוא שמע את הנושא, חבר'ה, לא יודע אם יצא לכם לראות פעם בחיים עיניים נוצצות, הייתי צריך לצלם את זה, להראות לכם איך העיניים של הבן אדם נצצו מאושר, או, סוף סוף מישהו שמדבר על נושא שממש, שהוא מדליק אותו. הוא ראיתי שהוא חיכה שהיא רק הסתיים לשיעור, ואז היה ב-10 בלילה, אז הוא אומר לי, אבי, אין, אתה חייב לבוא אליי, לאוטו, לחנייה, אין, אתה חייב, הוא לא עזר אותי. לקח אותי אליו לחנייה שם, מרחוק, אתם עוד לא זכיתם לחנות בחנייה, אתם עוד לא למדתם במכללה, אז הוא לקח אותי לשם, הוא מספר לי, תראה, קניתי מערכת סטריאו מיוחדת לאוטו, שעלתה לו 20,000 שקל. שאלתי אותו, מה קרה? אומר, אבי, אתה היום דיברת בדיוק על מגברי אספק, ובין היתר הסברת שכל מגבר יש לו את היתרונות והחסרונות שלו, בין היתר יש למגבר דבר שקוראים לו נצילות. כמה אספק הולך לרמקול, לעומס, וכל השאר מתבזבז על המערכת עצמה. אז אתה לימדת, יש אספק של נצילות של 12.5% במקסימלי, הרבה פעמים זה 5%, יש סוג אחר שזה 22.5%, כל מיני, זה רק את הדברים. אני קניתי מגבר שהנצילות שלו, זה היה שמה, 98%, או 98.5%, משהו יוצא דופן. ושימו לב, זה כמעט אפשר להגיד 100%. טוב, עכשיו אני מבין, למה זה עלה לו 20,000 שקל, אוקיי? הוא לקח אותי שיהיה בריא לרכב, לראות את המערכת. חבר'ה, ראיתי את הרכב, שאלתי אותו, לא יכולתי להתאפק. שאלתי אותו, תגיד לי, כמה עולה המכונית, מה שאני לא צילמתי את זה. המכונית עולה 5,000 שקל. המערכת עולה 20,000 שקל. אני כבר לא מדבר על הסאבוופר שהוא שם שם ברמקולים. הוא לא עזב אותי, אמר, אין, אתה חייב להיכנס לאוטו ולשמוע את האפקט של המערכת. קיצור, הוא עשה לי סיבוב עם האוטו. חבר'ה, האוטו כל כך עלוב ומסכן,
שאם אנחנו עמדנו ברמזור, הוא שם בסים חזקים, האוטו לא צריך להתניע, הוא זז לבד מהבסים שיש, מרוב העוצמה של המערכת והרמקולים. אמרתי לו, כבר עדיף לגנוב לך את המערכת ולא את האוטו. קיצור, אדון, נשאל את זה, יעל, זה נקרא מערכת מושלמת. שאתה תשיג לי נצילות של 100% או שואף ל-100%, אני אגיד לך שזו מערכת מושלמת. אגב, מערכת שכזאת צריך לעשות עם כל מיני מעגלים מיוחדים באלקטרוניקה, שזה חורג מהתחום הלימוד שלנו. אם אני לא טועה, תתפסו את המילה, כבר כמה שנים לא לימדתי את זה, זה היה מגבר שם קלאס D, אם אני לא טועה, ואז הנצילות שם באמת הייתה בשמיים. כן, מי רצה לשאול? ולא התייאש. אני אבי. אפרופו נצילות, בשביל לחשב את הנצילות במעגל הזה, חייבים לחשב את הנצילות על כל, את האספק על כל נגד ונגד, נכון? לא, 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 ממש לא. מספיק, יש לך את האספק על E1, שהוא ספק. יש לך את האספק על I1, שהוא גם ספק. הנה, 24 ועוד 264, זה האספק הכולל. הכולל. עכשיו תחשב לי את האספק של, נגיד, R5, נגדיר אותו בתור העומס. בוא נראה, המתח עליו זה 8, זה 8 בריבוע חלקי 4. כמה זה 64 חלקי 4? 16. תעשה עכשיו, 16, זה האספק שמעניין אותי. חלקי, עשו לי את התרגיל. כמה זה ביחד? 288. 16 חלקי 288, ותכפיל את זה ב-100. תגיד לי כמה הנצילות. 5.5%. על הפנים. אוקיי? יש כאלה, יגידו, אבי, זה לא מעניין אותי הנצילות, תתפוצץ עד מחר עם הנצילות. אני מעניין אותי סאונד איכותי, שיהיה נצילות גם 3%. מה אכפת לי? אני, מעניין אותי שהוא יקבל את האספק, לא אכפת לי מכל שאר המעגל, העיקר יש לו פה אספק כמו שצריך על הרמקול, אמרנו, שיתבזבז מה שאתה רוצה. יש גם חשיבה כזאת, אוקיי? אתם, בתור הנדסאי חשמל, תלמדו חזק מאוד במכונות חשמל, וגם אם אני לא טועה במתקני חשמל, תפסו אותי על המילה, אני פשוט לא בקיא במקצועות האלה, אתם תלמדו איך לסדר את הנצילות, ובהמשך יש מושג שהוא מקביל לנצילות, מתאים בזרם חילופין, קוראים לזה מקדם אספק, שיפור קוסינוס פי. זה נושא נורא נורא חשוב. אז אתם מחפשים איך שזה יעבוד, אבל גם שלא יהיה בזבוז אנרגיה. תלמדו את זה בשנה הבאה ובעוד שנתיים. אז הנה חבר'ה, הגעתי למסקנה, פתרתי ש-E2 ספק עליו 0, הוא פשוט למלם. אוקיי, מצוין. אבי, אפשר שאלה? כן. אתה יכול להסביר עוד פעם את האספק על I1 ולמה הוא בעצם צרכן ולא ספק? ספק, אני לא אמרתי שהוא צרכן, אמרתי שהוא ספק. כי אתה צריך למצוא את המתח עליו. מתח עליו, אוקיי, זה טיול. מהנקודה השחורה העליונה לנקודה השחורה התחתונה. תעשה טיול. זה המתח כאן. 44. נכון. רגע, אני אכתוב את זה לכולם. החצי נוגד לזרם. בנגד, בנגד, לא במקור זרם. אתה עושה טיול מכאן לכאן, אוקיי? איפה שאתה מתחיל את הטיול, זה ראש החץ שלך, תזכור. זה פלוס 24, פלוס 20. כמה יצא לך? פלוס 44. מה זה אומר? שצדקתי בהנחה, הראש חץ באמת ככה, והוא שווה 44 וולט. מה אתה רוצה? הנה, הוא ספק. בסדר? אבי, בזרמים, אם היית רוצה למתוד הזרם על E2, בדרך חישובי זרמים,
איך היית עושה את זה? אני הגעתי, אם מישהו מגיע לי ל-12. אבל עשיתי את זה, הנה, הזרם דרכו אפס. לא, עזוב את זה, אני לא מדבר על זה, נגיד היית רוצה לעשות את זה הפוך, כאילו. דרך הנגד R5 וה-R4. כן. הזרם דרך R4 זה 2 מיליאמפר, ככה. ופה הוכחתי, קודם שזה 2 מיליאמפר, ככה. כן, 2 נכנס, 2 יוצא. מה נשאר ל... מה נשאר ל-2? לא נשאר כלום. אבל זה לא משנה מה תתפוס, אתה תגיע בסוף לאותה מסקנה. אוי ואבוי אם זה לא היה ככה, כן? לא משנה איפה תיגע, תקבל אותם תוצאות. זה מדעים מדויקים, לא מדעי חרטוט פה. עוד שאלות?